תודה לספונסרים שלנו. שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על כפפות מכניקס מקוריות בדגם של אימפקט. אז קודם כל בואו תראו ש... אוקיי, זה הכפפות האמיתיות מידה לארג', נראים ממש ממש טוב על הידיים, בואו נדבש אותם. אוקיי, ככה נראים הכפפות שלנו של מכניקס, נראים ממש ממש טוב, איכותיות, כבר הספקתי להשתמש בהם. אז בואו נתחיל מהדברים שיש לנו מסביב ואז נדבר על הכפפות עצמם. אז בכפפות יש לנו את המיגון גומי הבולם זעזועים למפרקי האצבעות, שזה כאן כמו שאתם רואים מגן לכם על האגרוף. שוב, זה לא הגנה קשיחה אלא הגנה גומי רכה יחסית, אבל בכל זאת היא בולמת זעזועים, וגם במידה ואתם נחתכים אז לא יחתך לכם האור עם הכפפה אל הגומי הזה. הם גמישים מאוד כמו שאתם יכולים לראות, מאוד קשה להרוס את זה בגלל שזה גומי, אז אתם יכולים לקפל את זה ולשים את זה בתוך הווסטה או קרמון שלכם איך שאתם רוצים, שזה ממש ממש נחמד. יש לנו פה בליטות כאלה באצבעות, אוקיי, שזה חיזוק בעצם של האצבע של האזור הזה, שבעצם אנחנו משתמשים בו הכי הרבה כדי לראות, שזה בשני הכפפות. וגם מצד שני אני שמתי לב שזה עוזר לנו להרגיש את הנשק יותר טוב, גם את ההדק וגם איפה של להחליף ממצבי ירי. אוקיי, אז זה דברים מאוד מאוד חשובים שאני רוצה לציין. הכפפות צריך לבחור לפי מידה, אז לפני שאתם קונים משהו באמת עדיף שתמדדו, אחרת זה לא יהיה כל כך נוח. בכפפה הזאת אנחנו בקלות יכולים לעשות דברים קטנים, אני כבר, כמו שמי שלא יודע, אני שחקן איירסופט, אז לתקן דברים קטנים עם הלדרמן עם הכפפות האלה אין שום בעיה, עושים את זה בקלות, לא מפריע לנו שום דבר. עכשיו יש לנו פה את הסקוטש הזה, אוקיי, כמו שאתם רואים סקוטש חזק. עכשיו זה סקוטש איכותי, הוא לוקח לו הרבה הרבה מאוד זמן עד שהוא מתפרק. אני יודע אנשים שאומרים שהסקוטש הזה מתפרק תוך חצי שנה או שנה, וזה הרבה מאוד זמן, כי לדוגמה יש לי כאן את הכפפות הסיניות, את החיקוי של מקניקלס, והסקוטש שלהם כבר, רק קיבלתי אותם לפני כמה ימים, שיחקתי במשחק איירסופט אחד וכבר הסקוטש לא מחזיק. אז אתם מבינים מה ההבדל בין זה לבין חצי שנה שנה, לכפפות ש... מגנים לכם על הידיים ולא עולים הרבה כסף. אז חבד מלמעלה כאן, כמו שאתם רואים החלק הזה פה על היד, פה באיפה שהאצבעות גם אפשר לראות את הדבר הזה, זה בד דרייטק, נושם מלדף זהה בהשוואה לחיקוי הסיני שהם בכלל לא נושמים, אז ולא מלדפי זהה, אז זה ממש ממש טוב אם יש לכם במקרה חיקוי סיני ותשתמשו בזה, אתם תבינו מה ההבדל. אני כבר שיחקתי כמה משחקי איירסופט בכפפות האלה, וגם כמובן בכפפות הסיניות ב-35 מעלות, זה טמפרטורה מאוד חמה, ואין מצב שלא תזיעו, כמובן עם קרמון עם הכל. עכשיו, בכפפות האלה הרגשתי טוב מאוד, הן מתעברות, מנפות זהה כמו שצריך, לעומת, והיד שלכם לא מרגישה לחה בפנים, לעומת הכפפות הסיניות ששם זה כן ככה. עכשיו שוב, כדי ש... יהיה לנו עוד דעה נוספת, הבאתי גם את הכפפות האלה ללוחמים מהשטח שבאמת ניסו את זה בצבא, וגם הבאתי את הכפפות הסיניות, אז כולנו הגענו למסקנה משותפת שאי אפשר ללבוש את הכפפות הסיניות בטמפרטורה הישראלית, אין להם בהם בכלל תנועת אוויר בכלל, הם פשוט נהיו טובות אחרי זמן מאוד קצר, ועד מרגישה לך ואתם לא, אתם פשוט מורידים אותם כל כמה דקות, זה ממש לא נעים ולא כיף. לעומת זה שוב, הכפפות האלה כמעט ולא מרגישים אותם על הידיים, הן יבשות בפנים ואפשר לשחק איתם וללכת איתם שעות, שזה ממש ממש נחמד. כמו שאמרתי, שימו לב שהכפפה צריכה לשבת לכם על היד, גם כשאתם בוטחים את הסקוטש, שעדיין אתם רואים לא אמורה ליפול לכם היד ועדיין להחזיק, ולכן זה לפי מידות, שזה ממש ממש חשוב, אז תשימו לב לזה. התווית, כמו שאתם רואים, מושחרת גם כאן, כאן היא בצבע הכפפה, ירוק, ולא כמו בכפפות ה... סיניות שהן בצבע צהוב, צבע לא מבצעי, גם אם זה כפפות עבודה וכרגע לא אותן כפפות כמו האימפקט, בכל זאת אם זה יהיה צהוב וזה, זה לא מבצעי, לא תוכלו להשתמש בזה, כי פשוט יראו את זה, זה יבלוט לכם מהיד, שזה ממש ממש חבל. פה יש לנו אור
אוקיי, החלק הזה זה אור, לעזור לנו למנוע כוויות, שזה ממש ממש טוב. בדרך כלל אנחנו לא שמים לב, תופסים משהו ואופ, יש לנו כוויה ואנחנו לא יכולים להמשיך בפעילות המבצעית. כאן זה שני בולמים, לא כל כך משתמש בהם, אבל זה כן נחמד שאתם יורדים למצב שכיבה, שכן, זה גם עוזר קצת. עכשיו, רוב החיות היוחדות בעולם משתמשות בכפות מכניקס, לא בהכרח בדגם הזה, אבל גם בדגם הזה יש הרבה. אתם מוזמנים לבדוק את זה אפילו ולא להאמין לי, אלא להיכנס ליוטיוב, להכתוב ולא יודע, כל יחידה עילית או בישראל וזה, אתם תראו שהרבה משתמשים בכפות של מכניקה, לא סתם. מכניקס עושים כפות גם טקטים, גם ליום יום, גם לאופניים, לכולם עושים כפות, ולא סתם יש להם את השם של המותג. ולכן אני ממליץ על הלוחמים שלנו בעצם את הכפות האלה, אוקיי, דווקא את אלה, הדגם הזה במיוחד, אימפקטס, כפות שבאמת לקיץ שלנו, הם כמו שצריך, כמו שאתם רואים, הנה, יש לי את הבפנים, תחת תאורה, בדרך כלל אתם רואים שאני מזיע, כאן יש לי בכלל לא הזיע, אפילו לא לחה. אז כל מי שצריך שחקן איירסופט, כל הלוחמים שלנו שלא רוצים שיקרה להם דבר כזה בעדיין, כמו שאתם, מי שיודע, אתם רואים את הדברים האלה, מי שיודע, בהתחלה הזמנתי כפות סיניות, כי הדבר הזה קרה לי בצבא, ואני לא רוצה שזה יקרה גם לכם, לכן כפות מאוד מאוד חשוב, גם אם זה שאתם עובדים, עושים משהו שהרס"ר הביא לכם, או שזה פעילות מבצעית, וגם לכל המתאמני ירי מעשי, גם מאוד מאוד חשוב, וכל גם רוכבי האופניים, האמת, גם אם נופלים, עדיף שיהיה לכם כפות ומיגון כלשהו על הידיים. זהו, שימו לייקים, הירשמו לערוץ, ולא לשכוח להשתף את הסרטון הזה.